קורא לכם, בואו למגרש ביום שבת, תעודדו אותנו, יש לנו משחק גורלי, ובעזרת השם אנחנו נשאר בליגה, נשאיר את כל המחלוקות בצד, את כל המריבות, כי יש דבר אחד שהוא הכי חשוב, זה הפועל אקו, בעזרת השם נחגוג ביחד יום שבת, והכל יהיה בסדר. בשם השחקנים, אני קורא לקהל של הפועל אקו לבוא ולעודד. יש חשיבות עצומה למשחק הזה. כולנו נרתמים, כולנו רוצים להוציא תוצאה טובה על מנת שנשאר בליגה. זה דבר חשוב, מעין כמו. בעזרת השם, שיהיה לכולנו בהצלחה במשחק הקרוב. אוהבים אתכם, אתם יקרים לנו, חשוב שתבואו.